נכנסים לתחנות הביניים, נתניה, ספיר, בית יהושע, הרצליה, מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הקרובה, חדרה מערב, ולעבור אל רציף מספר 3 דרך המעבר התת-קרקעי. יורדים לביטקוש שלא שכחתם תיקים חפצים אישיים. לאחר חדרה הרכבת תמשיך אל כל תחנות תל אביב, תל אביב האוניברסיטה, תל אביב מרכז סבידור, תל אביב השלום, תל אביב ההגנה, לוד, קריית גת, להבים רעת, באר שבע צפון ובאר שבע מרכז. קרון עצמני וקרון שקט אל בעלי כרטיס למקומות שמורים. תודה והמשך הנסיעה נעימה.